יום חמישי, 14 לפברואר 2013, סונר ואני באנו לבדוק את מועדון הפרוטה והירח כהכנה לערב טייסת שמתוכנן ליולי 2013. יום השנה על כמה על הטייסת? כמה? משנת 73. 27 ועוד 13, 40 שנה? וואו. משהו. אני מעלה להם סרטון, לא תמונות. אבל זה ריק, מה אתה רואה להם? זה ריק, אנחנו באנו שעתיים לפני ההתחלה, מה לעשות? בסדר, בתשע פה פותחים. מה אתה... תצלם ריקודים, אני יודע מה, אנשים על שולחנות, עולים פה על שולחנות? מה לא עושים? כן? רק על הכלב. הייתי המקום יכול להכיל 500 איש, נראה יפה מאוד, סודר, תענוג, מרווח, הרחבה לריקודים, שולחנות לריקודים. יש חטיפים כבר על השולחנות. הנה, שמו לך, תיקח, יהיה עם שיניים לך. חבל על זה. לוקח כדורים ללחץ דם והרחבה של העורקים. סונר, תגיד שלום לכל 140 מי שרוצה. הכל. רק שלום. טוב. רגע, גם אני פה, שתראו גם אותי. היי, ביי. רואים אותך שחור. אני שחור, לא? לא, אין לך תאורה לפנים. אין לי בסדר, עכשיו רואים. רואים? אוקיי.